מקצוע הסיעוד הוא מקצוע מאוד נדרש היום, גם בארץ וגם בעולם. בניגוד לשאר מקצועות שנעלמים מהשוק, מקצוע הסיעוד היה ועדיין ותמיד יהיה נדרש. התואר הזה הוא תואר שבא לענות על הרבה מאוד צרכים במערכת הבריאות. האחות היא ציר מרכזי בבית החולים. אין היום בעצם שום שירות בקהילה או בבית חולים שהוא לא נסמך על עבודת האחות. האחות היא עוגן מרכזי שעליו נשענת עבודת המחלקה. המקצוע הזה הוא מגוון ביותר, יש בו החל מרפואה של ילדים ותינוקות, מחלות כרוניות, אונקולוגיה, טיפול נמרץ. זאת אומרת שהמגוון הוא הרבה יותר עצום ממה שאנשים תופסים את המילה סיעוד. זה הרבה מעבר לזה. אנחנו חושבים שלכל הנושא של טכנולוגיות, שהיום ברפואה הוא מרכיב בלתי נפרד מכל מה שאתה עושה בו. אם זה מהסטנטים מלפני 25 שנה ועד היום לביג דאטה ולחדשנות, האחיות והאחים צריכים להיות חלק מהמהפכה הטכנולוגית. צריכים לעבוד עם זה, וזה חלק ממה שהתוכנית שלנו תהיה שונה. היא תשים דגש מאוד גדול על הנושא הטכנולוגי. לתוכנית הזאת נבחרו מיטב המרצים ומומחים בתחומים הקליניים שילמדו כאן, מומחי בגריאטריה, בטכנולוגיות מתקדמות, בפסיכיאטריה ובשאר התחומים שהם חלק בתוכנית הלימודים. הנושא של תקשורת בין אישית יהיה חלק משמעותי, ילמדו תכנים בנושא של מערכת הבריאות באופן כללי וכלכלת בריאות, שימוש באמצעי סימולציה מתקדמים. קהל היעד הוא כל מי שרוצה להיות מטפל ולעסוק בסיעוד. הרבה יותר סמכויות ניתנים לאחיות. יש המון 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 פוטנציאל להתמקצע, להתמחות ולצפות לקריירה תעסוקתית מאוד מעניינת. בסיום הלימודים למעשה הסטודנט מקבל מספר תעודות. תעודה אחת זה תואר בוגר של תואר ראשון, אקדמי. תעודה אחת של אח אחות מוסמכת. ותעודה נוספת בהתאם לקורס שהוא בחר. או של מאמן בריאות, או של מומחה לטכנולוגיות מתקדמות, שזה בשיתוף עם גורמי חוץ, וזה משהו ייחודי לתואר כאן. אפשר יהיה לעסוק בזה גם באופן עצמאי בתום הלימודים, ואפשר יהיה להשתלב בארגוני בריאות, בתפקידים שקשורים לתחום הזה. המקצוע הזה מאפשר גמישות רבה בהיקפי המשרה. זה מקצוע מרתק, ובוודאי עם פוטנציאל תעסוקתי כמעט אינסופי. מה שנשאר לאחות זה לבחור מה היא אוהבת לעשות.